הגג פנוי ואתה מתלבט אם לשים עליו פאנלים סולאריים, חשוב לדעת, הרכבת יצאה מהתחנה. היום אפשר להתקין מתקנים סולאריים על גבי הגג מבלי להשקיע אגורה, וגם אם תרצה להיות הבעלים, כנראה שהבנקים ירדפו אחריך. השקעה באנרגיה סולארית משמעותה תשואה דו-ספרתית ברמת סיכון כמעט אפסית, בלי לדבר על הערך המוסף שאתה באמת מייצר אימפקט משמעותי ומייצר חשמל נקי מהשמש, גם עבורך וגם עבור הסובבים אותך. אנרגיה סולארית היא בטוחה, הטכנולוגיה הזו משמשת בתי ספר, גופים ממשלתיים, צבא, ובעצם כל מי שיש לו גג פנוי ומבין את הערך. אנחנו באורמ"ש יודעים ללוות את התהליכים הללו מאלף ועד תף ברמת רישוי, ברמת הנדסה, ברמת תכנון. אורמ"ש היא בראש ובראשונה חברה הנדסית, וזה באמת גוזר הכל ומאלף ועד תף. זה גוזר את האופן שבו אנחנו נתכנן מערכות שמותאמות לצריכת החשמל של כל גג וגג, ובאמת נדאג שהם יתפקדו בצורה אופטימלית לאורך 25 שנה, בלי שאתה תצטרך להיות מוטרד מכמעט שום בית בתהליך. לאורמ"ש יש עשרות רבות של קיבוצים שהתקדמו איתה לאנרגיה סולארית. כל אזור תעשייה בארץ ניתן למצוא לפחות מערכת אחת שלנו, וכמובן גם במשקים חקלאיים וגם בווקטורים נוספים כמו המוניציפליים, אנחנו קיימים ונמצאים. אני מזמין אותך לפנות אלינו, לתאם פגישה, אפשר גם בזום. אנחנו נעשה ניתוח כלכלי ונכין עבורך מודל פיננסי שבעצם יגיד לך בדיוק כמה אתה הולך להשקיע, מה אתה הולך לקבל, באיזה רמות תשואה. זה יוכל גם ללוות אותך אחרי זה כשתפנה אל הבנקים. נוכל להכין עבורך הדמיה ותכנון ראשוני שבעצם יראה לך כמה הגג יכול להפיק, ונעשה את זה תוך כדי שאנחנו עושים שימוש באמת במרכיבים הטובים ביותר שיש בשוק הישראלי.